שלום מוישלה, אנחנו נמצאים עכשיו באגם בודה, סכר בודה, ואני רוצה שתספר לי על הפגישה שלך עם בודה ומה הוא סיפר לך. אוקיי, אני לא הספקתי להכיר את בודה הרבה שנים, ואני זוכר פגישה אחת מאוד מסוימת, ולי בודה תמיד היה איזה איש שיחה מאוד מעניין. בכל אופן, הוא סיפר לי על שני דברים שמאוד מאוד היו מעניינים, וזאת הזדמנות לספר את זה פה כשאנחנו בסכר, שגם הוא פרי דמיונו ויצורו בסופו של דבר של בודה, שאפשר לעשות כל מיני דברים שהם לא קונבנציונליים, בטח לא באותה תקופה שהוא דיבר עליה, כמו למשל לאגור מים במדבר, כמו במקום הזה. אנחנו נמצאים בתוך מקום מדהים של פריחה וצמחים, אבל שני הסיפורים שעליהם אני מצחו את תשומת ליבי, והם היו בניג'ר. ניג'ר, אפריקה, בוודאי באותם שנים די פרימיטיבי, והוא בעצם מטרתו הייתה ללמד אותם, אני מניח, כל מיני שיטות חדישות לחקלאות. אחד היה שהוא שם לב שהם חורשים עם שברים, אבל הוא גם ראה שהשור שמושך את המחרשה, שאחריה הולך בן אדם, הוא סובל מזה שהרתמה שהוא מחובר אליה לא ישבה נכון, היא לא הייתה רתמה נכונה בכלל. הוא בעצם סוג של תפר איזשהו רתמה חדשה שהייתה הרבה יותר מותאמת לכתפיים ולצוואר של השור, בצורה כזאת שא' זה לא פצע את השור, וב' הוא יכול היה למשוך הרבה יותר בקלות את המחרשה. והוא הצליח, כי השור פתאום, השברים, פתאום אלה שהיה להם את הרתמה הזאת, או הרתמה הספציפית, מאוד הצליח. הסיפור השני היה קצת הזוי, כי הוא קצת התחבר לי איזשהו מכונת פרפטום מובילה. בניג'ר, כנראה כמו במקומות אחרים בעולם, עובדים עם חמורים. יש להם, הוא סיפר לי אפילו שהחמור שלהם דומה קצת יותר לחמור הקפריסאי, שהוא קצת יותר גדול מהחמור שאנחנו מכירים, והוא יותר חזק, והם משתמשים בו למשל לדייש. אבל הוא גם שם לב שהחמור לא יעיל, לא מפיקים מהחמור את מה שאפשר להפיק בלי לגרום לו לנזק. והוא בנה דבר כזה מאיזשהם רצועות ומאיזשהו מחומרים שהיו שם, וגרם לחמור בעצם ללכת על המתקן הזה. המתקן הזה בעצמו זז, שהחמור כמעט הגיע ליכולת לבצע עבודה בכוח שלו, אבל בתוצרת של כוח סוס אחד. וזה מתחבר ליכולות שלו השכליות והמקוריות שלו לעשות דברים שאז נחשבו למשוגעים. היום זה כבר מתחיל להיות סטארט-אפים בדברים האלה. בכל אופן, זה הסיפור. אם הוא היה רואה את מה שקורה כאן עכשיו, הוא היה לבטח היה נהנה. הוא דיבר על תהליכים של עשרות שנים, לא תהליכים שלוקחים, שרואים אותם מהיום למחר, אלא תהליכים שרואים אותם בעוד 20, 30, 40 שנה. אני זוכר שבאנו לכאן פעם ראשונה, אז היה נכון, היה פה גם פוליטילן או משהו? הרי אני לא זוכר, אני לא יודע אם כבר אז השתמשו במאגרי מים, בפוליטילן, אז אם הוא היה ראשון, אז הנה, אז הוא היה נביא בעירו, משום שהיום כל מאגרי המים הענקיים מצופים בסוג מסוים של פוליטילן. בצורה כזאת הבינו שאפשר, המים לא יחלחלו והמים יישארו הרבה מאוד זמן. על זה הוא קיבל את פרס בן גוריון בין היתר. זה מלוח, ובודה החליט שמלוח זה אוכל טוב ל... מלוח. בודה החליט שהוא לא רק החליט, הוא גם ביצע את זה, שמלוח זה אוכל טוב לפרות ולכבשים ולעיזים, וכשאין משהו אחר לאכול, כמו דשא ועשבים וכל מה שאנחנו רואים כאן, הדברים היפים האלה, אז אם אין להם מה לאכול, אז הם יאכלו מלוח.
כל פעם כשאני הולכת ברחבי הנגב, אני רואה מלוח, אני אומר דרישת שלום מאבא שלי. ומכל ההמצאות האלה, השיר הוא לא נהיה. לא, אנחנו צוחקים במשפחה שאת כל הכסף של הירושה הוא השקיע בכל ההמצאות ובסכר הזה.